זה התפקיד של החיים שלנו, להכיר קודם כל את עצמנו. האני האמיתי שלי זה הוויה אינסופית שלא יכולה למות לעולם ולא חסר לה כלום. וברגע שאני מזיז הצידה את החסרונות, את כל הרגשות, את כל התבניות המוגבלות שאני שמתי על עצמי, ואני חי ואני בטעות מזהה את עצמי איתם, ברגע שאני יכול להזיז עצמי הצידה את כל התבניות המוגבלות האלה, אז פתאום אני יכול להרגיש, להרגיש, לא לחשוב, להרגיש את את האינסוף האמיתי הזה שקיים בתוכי. זה נקרא אור אינסוף שבנפש. וברגע שאני מרגיש את האור אינסוף שבנפש, שזה אני האמיתי שלי, משם כבר הרבה יותר קרוב לי להרגיש את האור אינסוף הכללי, שזה אנחנו קוראים לזה הקדוש ברוך הוא, אבל זה בעצם המודעות האינסופית, שבעצם כל אחד ואחד מאיתנו הוא חלק ממנה. האני האמיתי, האינסוף, ההוויה שנמצאת אצלי בלב, היא לא הוויה עצמית. כשאני, ברגע שאני לומד להתחבר אליה, פתאום אני מרגיש שההוויה הזאת היא שותפת לכל הבריאה. זה בעצם האינסוף. וזה בעצם החיבור עם הקדוש ברוך הוא. מה שרבי נחמן אומר, שכל ההתבודדות, כל העבודה שאנחנו עושים כרגע, לומדים לעשות איתה, זה כדי להגיע אל הדבקות הזאת, אל ההכרה הזאת שבתוך הנפש של כל אחד ואחד מאיתנו.